ברוכים הבאים, כמה כיף לראות אתכם כאן, כל כך הרבה אנשים. אני שמחה ונרגשת לפתוח את תוכנית ההכשרה של מינהל חדשנות וטכנולוגיות, משרד החינוך. כמדי שנה חשוב לנו לשמור על מובילי החדשנות וטכנולוגיות שלנו, רכזי התקשוב, מפקחים, מדריכים, מורים ברמה הגבוהה ביותר. אתם מובילי השינוי בחינוך עבורנו. השנה הבאנו לכם את מיטב ההרצאות כדי שנוכל להמשיך ולחדד את החשיבה, לפתוח את האופקים, להישאר הכי מקצועיים. אנו ממליצים לכם בחום להשתתף בכמה שיותר הרצאות וסדנאות. יש למה לחכות. ראשית אני מבקשת להודות לשותפות ולשותפים ולכל העוסקים במלאכה במינהל חדשנות וטכנולוגיה. לגברת מירב זרביב, מנהלת מינהל חדשנות וטכנולוגיה, לקובי רפאלי, מנהל חטיבת תקשוב וטכנולוגיות בחינוך, לנועה נווה, אחראית על אקוסיסטם במינהל חדשנות וטכנולוגיה, ליאת ליטבק, שמובילה את המהלך יחד עם נועה נווה, ולשותפות שלי, טליה עזרן ומירב ירקוני. אני רוצה להודות גם לעינת רום, מנהלת האגף לפיתוח מקצועי במינהל עובדי הוראה. תודה על שאתם מאפשרים לנו לחלום ולהגשים חלומות. אני מתכבדת להזמין לדברי פתיחה וברכות את הגברת מירב זרביב, מנהלת מינהל חדשנות וטכנולוגיה. בהצלחה ובהנאה. בבקשה מירב. טוב, רבית, איזה כיף, אני מסתכלת, זהו, הגענו נכון? עברנו כן. לשידור ביוטיוב, אנחנו מעל 1,000 משתתפים, זה כזה יושב על המעבר. אני אגיד שמבחינתי המפגש הזה הוא המפגש הכי חשוב שאני נוכחת בו השבוע ולא רק השבוע. אנחנו נמצאים ככה בתקופה מאוד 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 מאתגרת, גם מבחינת הצמיחה של המדינה, במקום שכולנו נמצאים באיזשהו תהליך רגע של להיות בתוך מלחמה, שאנחנו מאוד מאוד מקווים שנהיה אחריה בפברואר, ועם רצון רגע להסתכל קדימה. ושר החינוך ומנכ"ל משרד החינוך כבר במהלך חודש אוגוסט הכריזו על מרתון הבינה המלאכותית שהתקיים בחודש פברואר. תשאלו למה מרתון ולמה בחודש פברואר. חודש פברואר זה קל, כי חודש פברואר אין בו שום חג, אפשר ככה לרכז בו מהלך משמעותי, שאפשר בעצם לקחת את כולם ולהוביל יחד איתם, יחד עם כל המערכת את המהלך הזה. ברור לנו שהמרתון זה רק נקודת פתיחה, וזה מה שיאפשר למערכת לרוץ קדימה, ולא רק זה, אנחנו יודעים שיש צוותים שכבר עשו דברים, ובטח רכזי תקשוב וסוכני שינוי, אבל המהלך הזה הוא חלק ממהלך אסטרטגי רחב של כתיבה של התוכנית הלאומית לבינה מלאכותית, כשהחזון שלנו זה שמערכת החינוך תוביל, תשגשג ותצמח גם בפן הפדגוגי, גם בפן הארגוני, כאיזשהו מענה, גם לאתגרים וגם להזדמנויות של מהפכת הבינה המלאכותית. אנחנו מבינים שיש גם את זה וגם את זה. יש גם אתגרים וגם הזדמנויות, ואנחנו נדבר עליהם לא מעט. המטרה היא שהמערכת תהפוך להיות כמה שיותר מערכת מותאמת אישית, ורכיב מאוד מאוד גדול בתוכנית שכרגע לא יחשף לפניכם בשלב הזה, זה כל הנושא של טרנספורמציה דיגיטלית להוראה ולמידה מותאמת אישית. אני אגיד שהמרתון בינה מלאכותית הוא חלק מפאזל שלם. אני נכנסתי לתפקיד לפני כ10 חודשים, ואני חושבת שתוך חודש הקמנו את הצוות האסטרטגי לכתיבת התוכנית הלאומית לבינה מלאכותית, ובאזור יוני כבר התוכנית הייתה כתובה, אושרה על ידי שר ומנכ"ל משרד החינוך, וביולי-אוגוסט בכל כנסי המנהלים, גם השר וגם המנכ"ל אמרו, אנחנו יוצאים לדרך עם הבינה המלאכותית, אנחנו מבינים שאנחנו חייבים להיות במהפכה הזאת, אנחנו חייבים להיות חלק ממנה, אנחנו חייבים לעצב אותה,
ולא שהיא תעצב אותנו, למרות שממילא זה הרבה פעמים זה גדול מאיתנו, ובעצם במהלך החודשיים בין ספטמבר לאוקטובר תכננו מהלך אסטרטגי רחב לאיך כל הבינה המלאכותית תיכנס באיזושהי יריית פתיחה שתקרה בחודש פברואר. עכשיו אני חייבת להגיד, חודש פברואר הוא חודש חשוב, הוא החודש של המרתון, אבל יש תוכנית אסטרטגית רחבה מאוד, שיושבת על שינוי תוכניות הלימודים, על שינוי מתווה ההיבחנות, שיושב על עולמות של רגולציה, שיושב על עולמות של הכשרות, שיושב על עולמות של חדשנות, שהמרתון הבינה המלאכותית, חודש הבינה המלאכותית, הוא חלק ממנה, הוא חלק מציר שנקרא ציר ההון האנושי. וברור שיש לנו פה היערכות גדולה מאוד לקראת חודש הבינה, מרתון הבינה המלאכותית, כשהיעד המרכזי שלנו, וירחיבו על זה בהמשך, זה 100% כשירות בינה מלאכותית, כשירות בסיסית של בינה מלאכותית לכולם, שהרציונל שעומד מאחורי זה, שאם נצליח לייצר שכבה, אפילו דקה, של צוותים, של צוותי הוראה, תלמידים, מנהלים, בכירים במערכת, על פני כל המערכת תעשה קפיצה אחת, והיכולת לעשות קפיצה אחת מערכתית, יש לה השפעה אדירה על מדינת ישראל, את הפוטנציאל לעשות קפיצה מאוד מאוד גדולה, וזה חלק מהרציונל של המהלך. ברור שהמרתון לא מסתיים בפברואר, הוא רק יריית פתיחה, ולכן נרצה גם לראות דברים שקורים לאחר מכן, גם בפיתוח המקצועי ובתהליכים שאתם תובילו בתוך בתי הספר. אני רוצה להגיד רגע כמה מילים על מודל הקשירות. לנו הוא מאוד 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 חשוב. המודל הקשירות נבנה על ידי המכון לבינה מלאכותית בחינוך, שיושב באגף המו"פ. שנה שעברה, במהלך השנה, למדנו עם צוותים בינלאומיים על מה זה כשירות בינה מלאכותית, יצאנו לשדה, מיקדנו את מהם הקשירויות, מה זה אומר כשירות בינה מלאכותית, מה המיומנויות שנמצאות בתוך הקשירות, ואנחנו מאוד מאוד מבקשים, אתם תראו את זה גם בהמשך, שכל אחד ואחת מכם ילמדו את המודל הזה, יהיה פה תהליכי חשיפה, וכבר התחילו תהליכי חשיפה שחלקכם הייתם עדים לתהליכים האלה. נורא נורא חשוב, זה השפה, כולנו מדברים אותה, ואנחנו כל הזמן נשדרג ונתקן ונוסיף. אני אגיד בגדול, אנחנו מדברים על היכולת של תלמיד, מורה, מנהל, מפקח על פני כל הרצף, לזהות את כלי הבינה המלאכותית, המנגנונים, את אופן הפעולה שלהם, עם העקרונות, עם היתרונות והחסרונות, יכולת לזהות בינה מלאכותית בחיי היום-יום, אבל לא רק לזהות, אלא גם להשתמש באופן מושכל. אנחנו מדברים על רמה בסיסית, ומן הסתם בהמשך יראו לכם את החלוקה לרמות, כשאנחנו מדברים על כשירויות ומיומנויות, אנחנו מדברים על איזשהו רצף של מומחיות, ואנחנו מבקשים את המומחיות הנמוכה ביותר כרגע, בהבנה שיש כאלה שילכו מעבר לזה למומחיות יותר גבוהה. וכשאנחנו מדברים על שימוש יעיל ומושכל בכלי בינה מלאכותית, אנחנו מדברים כמובן על ניסוחי פרומפט, ויכולת למפות את הכלים ולחשוב באופן ביקורתי בשימוש בכלי בינה מלאכותית, והמיומנות השלישית מדברת על שימוש יוזם ויוצר ערך, כשזה כבר מיומנות יותר מתקדמת של פתרון בעיות באמצעות בינה מלאכותית, רפלקציה, מטה-קוגניציה ותפקוד אתי בתחום הבינה המלאכותית, שמדבר על שימוש אחראי ודילמת אתיות. זה משהו שאני יודעת שביומיום שלכם זה מעסיק אתכם, אתם נמצאים בתוך זה, אבל מבחינתי כשאני מסתכלת על הקשירות הזאת, ואני מסתכלת על הקהל הגדול של סוכני השינוי שנמצאים פה, אתם האנשים שהולכים להוביל את המהפכה הזאת, אתם האנשים שהולכים לעשות את הצעד הזה. עכשיו אני אומרת, מצד אחד מהפכה ואני נורא נזהרת, כי אנחנו מדברים על צעד נורא נורא קטן, אבל זה צעד קטן שיכול לעשות שינוי גדול ולהניע את המערכת קדימה.
אם נסתכל על מי, רבית זה אלייך? לא, זה בסדר. יש לנו דקה. אז אני אגיד, מי נמצא פה איתנו היום? יש לנו 3,466 רכזי תקשוב. אני חייבת להגיד, אתם האנשים שלי, אתם האנשים שנמצאים בתוך בתי הספר ועושים את השינוי, ואני אומרת לכם את זה מתוך התנסות מעמיקה במטה ובמחוזות. אתם הולכים להיות חוד החנית של המהלך הזה, אתם הולכים להיות האנשים הכי מבוקשים בבית הספר, אתם תקבלו את הידע הכי מתקדם, והצוות פה של רבית וכל הצוות שהיה מעמדת שמרב וטליה ועוד כל המעטפת השלמה שנמצאת פה, נבנתה כדי שאתם תקבלו את כל מה שאתם צריכים כדי להיות חוד החנית. נמצאים איתנו כמובן המפקחים והמדריכים במחוזות, מורי המורים לטכנופדגוגיה, מורים מטעם מנהל עובדי הוראה, המבצעים הפדגוגיים, מנהלים, סגנים, מרכזי פסגה, מפקחים על הפיתוח המקצועי, מובילים דיגיטליים, כולכם כאן אתם הולכים להוביל ולהיות בראש החץ, ולכן מבחינתנו מאוד מאוד חשוב לנו שכולנו נבין מה התוצאה, מה אנחנו רוצים לראות בקצה, אנחנו נמדוד את התוצאה, אנחנו נדע בכל רגע נתון מה קורה, כי כל הכלים הטכנולוגיים שבנינו לחודש ייתנו לנו את הכלים כדי לדעת מה קורה. אני יודעת שיש לכם עוד מלא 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 שאלות. המסר היחיד זה בואו נעשה את זה יחד. אתם אלה שהולכים להוביל את העסק הזה ולעשות את השינוי שמדינת ישראל כל כך זקוקה לו. כל כך זקוקה לצמיחה, לעסוק בדברים חיוביים וטובים, עם ההבנה שיש דברים מורכבים גם בתוך זה, ונתנהל בתוך העולם המורכב, אבל גם כזה שמאפשר תקווה וצמיחה. אז חזרה אלייך, רבית. תודה רבה לגברת מירב זרביב, סמנכ"לית ומנהלת מנהל חדשנות וטכנולוגיה, ואנחנו עוברים לקובי רפאלי. אליך קובי, מנהל חטיבת תקשוב וטכנולוגיות בחינוך. תודה רבית, מירב, וואו, תקשיבי, אני רוצה להודות לך גם, קודם זו הזדמנות מבחינתי להודות לך על הרוח הגבית, על ההובלה, זה שאת מאפשרת, זה שאת באיזושהי צורה נותנת לנו את הבמה, באמת זה מהלך משמעותי שהוא כל כך קובי שלכם לבד, כל מה שקורה פה הערב זה קובי והצוות שלו, יחד עם הצוות של נועה. אני רק להוריד את הכל אבל את נותנת לנו את הרוח הגבית ומאפשרת, ובהזדמנות זאת גם תודה ענקית. אז באמת יש לנו פה צוות מדהים של אנשים שעובדים קשות, גם במטה, גם במחוזות, המפקחים, ממוני התקשוב, מדריכים, כולם נמצאים פה, וכמובן הרכזים וסוכני השינוי העיקריים שלנו בשטח. אנחנו הולכים לעשות מהלך מאוד משמעותי, ואני אשמח רבית אם תוכלי להתקדם לשקף הבא. אני אנסה לגעת כמה בעקרונות מאוד מאוד מנחים, ושינסו לתת איזושהי תמונה מלאה על כל מה שהולך לקרות או לפגוש אותנו בתקופה הקרובה. אנחנו בנינו תוכנית שבהגדרה היא תוכנית שהיא מדורגת, שהיא בעצם בשלב ראשון תיתן היבטים של חשיפה, כמובן הכשרה מאוד יסודית, ותכף אני גם אפרט, רלוונטיות בהתאמה שלה לכל תהליכי התפקידים וכל ההיבטים שאתם בעצם ממלאים במסגרת תפקידכם, כל הנושא של התוכן, האקוסיסטם, אבל ננסה להתייחס ברמה מאוד מאוד ספציפית ומדויקת בכל התהליך של ההכשרה. אנחנו בנינו עבורכם הכשרה שהיא מרתקת ומגוונת, שכוללת בתוכה מבחר עשיר של וובינרים עם מרצים הטובים ביותר. כל אחד מהם מביא תמיד איזושהי נקודה מעניינת על הבינה המלאכותית ונותן את נקודת המבט השונה והייחודית שלו. סדנאות עם כלים פרקטיים בשימוש בבינה מלאכותית. הסדנאות כמובן יהיו ברמות של מתחילים ומתקדמים, כאשר המטרה המרכזית היא לתת לכם איזושהי מעטפת שתיתן לכם את הכלים גם בהתאמה לצרכים האישיים שלכם ולצוות החינוכי. וכמובן לא שכחנו גם לפתח לכם גם חומרים שבהם תעשו שימוש בעבודה מול חדרי המורים. מבחינתנו זה אזור או סביבה מאוד מאוד משמעותית, בתוכה אתם תוכלו לבצע את עבודתכם בצורה מאוד מאוד אדוקה,
בהעברת המסרים והידע והדרכים לשלב את זה בתהליכי הוראה, למידה והערכה. כמובן גם תכף אני עובר לשקף הבא, גם אנחנו נדבר על היבטים של וובינרים וסדנאות, שחלקם אתם תקבלו ממש בכנס הזה, עם דנה ישראלי שתכף תחל בהרצאה. מבחינתנו אנחנו מדברים על מובילים שבעצם הם חוד החנית שלנו, רכזי התקשוב וטכנולוגיות שמירב פה פירטה, המפקחים והממונים תקשוב במחוזות ואחראים על הפיתוח המקצועי שעושים את עבודתם יחד איתנו בהובלה של כל התהליכים האלה לאורך כל השנה ולמול כל האתגרים, מורי המורים לטכנופדגוגיה שאנחנו מכשירים ומלווים אותם, וכמובן הם חוד החנית בהקשר הזה בכל תהליכי הפיתוח המקצועי ורואים בהם ערך משמעותי בכל העשייה, ומגיע להם פרגון רב. מובילים דיגיטליים ומדריכי התקשוב שהם עוטפים את בתי הספר, עוטפים את רכזי התקשוב, והם כל כך משמעותיים במהלך הזה. וכמובן מרכזי הפסגה, המובילים הדיגיטליים במרכזי הפסגה, יש גם את עינת רום והצוות שלה ששותפים מלאים לכל העשייה, וזאת גם הזדמנות להודות להם על כל מה שבעצם עושים לאורך כל השנים. מבחינת ההיבט של רכז התקשוב, אני רוצה קצת להתמקד ולומר שרכז התקשוב בתפקיד שלו, כמובן הוא מבצע הרבה מאוד משימות והרבה מאוד תפקידים. אנחנו יודעים שהמשימה והמטלה היא קשה ורבה. אנחנו מודעים למורכבויות. אנחנו רואים ברכזי תקשוב כמובילים בכל החלק של החיבור בין הטכנולוגיה לפדגוגיה. אין טוב יותר שיכול לבצע זאת. ולכן גם הציפייה שלנו בהקשר הזה, והרצון שלנו, שגם את הנושא של שילוב הבינה מלאכותית, לא ברמה של להכניס את זה באיזשהו מקצוע כזה או אחר, אלא ברמה לשזור את זה בחלק של ה-DNA של בית הספר, הוא מאוד משמעותי, ואנחנו רואים בכם חלוצים לעשות את זה, וכמובן כולנו פה אחריכם לבצע את המשימה הזאת בצורה הכי מיטבית שאפשר, ולגשר בין החזון הזה שהוצג ובכלל לבין היעדים שהוגדרו על כל המשתמע מכך. ואיך נעשה את זה? כמובן פה זה הדגמה ממש קטנה, אבל יש פה ארסנל שלם שאתם תיחשפו אליו באופן הדרגתי. אנחנו רוצים לבנות לכם ערכה שתשמש אתכם, תלווה אתכם, תמיד תהיה לכם לעוגן על כל העשייה, בפן של מה תפקיד רכז התקשוב, מה מצופה מכם, איזה כלים, איזה מנגנון, איזה דרכים, איזה אפשרויות עומדים ברשותכם. כמובן לבנות לכם את ארגז הכלים, וזה ממש משהו בתהליך בבנייה, ואנחנו כמובן, עוד הפעם אני אומר את זה בצורה מאוד מאוד אדוקה, כולנו אחריכם. אנחנו פה במטה, המחוזות, המפקחים, המדריכים, כולנו לרשותכם, גם בעבר, גם בהווה, גם בעתיד, ותודה רבה רבה על ההשתתפות ועל בכלל ההזדמנות. ונועה נווה, חברה יקרה, או בעצם רבית, אני אחזיר אלייך, נכון? נכון. נעשה את זה עצמי. אז כן, אז תודה רבה. תודה רבה קובי רפאלי, מנהל חטיבת תקשוב וטכנולוגיות בחינוך, ואני מתכבדת להזמין את נועה נווה, אחראית על אקוסיסטם במינהל חדשנות וטכנולוגיה. אוקיי, שומעים אותי? יופי, אז שלום לכולם. כולנו יודעים שהמציאות משתנה ומהר, לצערנו הקורונה, היום המלחמה, ואם לא די בכך נכנסה לחיינו גם הבינה המלאכותית, שכבר נאמרו עליה המון דברים, אבל בינה מלאכותית לא עומדת לבד, יש לנו מהצד השני את החינוך, ובאמת יש פה שאלה, האם החינוך צריך להשתנות, או איך נראה החינוך בעידן של בינה מלאכותית, ואנחנו לא מדברים רק על יישום של כלי כזה או אחר, אלא פוטנציאל אדיר לשינוי עמוק. זה לא רק הלמידה משתנה, אנחנו כולנו מרגישים שגם החיים משתנים, ולכן הגיע הזמן שלנו לעדכן גרסה, כי לנו יש אחריות, יש לנו אחריות כלפי מערכת החינוך, כלפי צוותי החינוך, כלפי ההורים, כלפי התלמידים, והאחריות שלנו זה התפקיד שלנו, בעצם להכין את התלמידים שלנו למציאות המשתנה. תחשבו איך יראו היום המשרות החדשות, מה יהיה עתיד הכלכלה, ולכן אין פה רק אתגר, יש פה באמת פוטנציאל מאוד מאוד גדול, וברור לי שיש גם סכנות, אבל אנחנו רוצים להתמודד איתם בעיניים פקוחות.
כל הנושא הזה של בינה מלאכותית מעלה הרבה שאלות גדולות בחינוך. לאיזה עולם נכין את בוגרי מערכת החינוך? מי הם הבוגרים שלנו והבוגרות? מה מקום הידע בלמידה? מה תפקיד המחנכים? מה תפקיד המוסד החינוכי? וכדי לענות על השאלות האלה היה לנו ברור שכדי לעצב את החינוך בעידן של בינה מלאכותית אנחנו צריכים תוכנית אסטרטגית. ובאמת בהובלתה של מירב זרביב, סמנכ"לית ומנהלת מינהל חדשנות וטכנולוגיה, כתבנו תוכנית אסטרטגית שכוללת 4 צירים, גם הון אנושי, גם תשתיות פדגוגיות וטכנולוגיות, גם רגולציה, גם חדשנות, כי ברור לנו שאי אפשר להתעסק רק בנושא אחד, אלא כל הרכיבים הללו צריכים להיות ביחד. אז איך אנחנו עוברים מתוכנית אסטרטגית למהלך? דיברה כבר מירב שאנחנו רוצים להתקדם בצעד אחד. היעד ששמנו בפנינו זה 100% כשירות של בינה מלאכותית לכל באי המערכת. הכוונה היא גם לצוותי החינוך, מורים וגננות, וגם לכלל התלמידים. כשירות, כמו שמירב הראתה לכם, זה למעשה ידע, מיומנויות, גישות וערכים שאנחנו רוצים שהילדים והצוותים החינוכיים ירכשו בנושא של בינה מלאכותית. אנחנו מצד אחד מדברים פה על יעד שאפתני 100% כשירות, ומצד שני, כמו שמירב אמרה, זה צעד קטן שבו אנחנו רוצים להעלות את כל המערכת קדימה. אני יודעת ש100% אנשים סקפטיים, ולכן אנחנו גם לקחנו קבוצות במיקוד כדי לא לפספס אף אחד בדרך. אז תכירו AI, או בעברית AI. אתם יכולים לראות פה את המיתוג של מרתון בינה מלאכותית שהתקיים בחודש פברואר. יש פה בעצם שיח בין הבועית של האדם למכונה. אבל איך נעשה את זה? בגלל זה התכנסנו. אנחנו למעשה רוצים לפעול גם טופ דאון וגם בוטם אפ. והמשימה שלנו זה להכניס את הבינה למערכת החינוך. אז על מה אנחנו מדברים? אנחנו כמובן הולכים למרתון בפברואר, ומירב הראתה לכם שאנחנו כמובן מדברים על תמונה גדולה. זה לא רק המרתון של פברואר, אנחנו עושים דברים גם לפני, וכמובן עוד נעשה הרבה דברים אחרי. במהלך חודש פברואר, כמו שאתם יכולים לראות, יהיו סיורים, תחרויות, תוכן שאנחנו מפתחים, בוטים, צ'אט, פתוח, מיינקראפט, יום סי, משחקים וכולי. אבל ברור לנו שאנחנו לטובת הדבר הזה צריכים לעשות הרבה דברים ועם הרבה שותפים, גם הייטק, גם רשויות, גם הכשרות, והיום אנחנו ככה משיקים את ההכשרה שלכם, ואנחנו כמובן מבינים שגם אחרי התהליך הזה נצטרך לעשות הערכה, יישום, הכנסה לתחומי הדעת ורגולציה. אז על מה אנחנו בעצם מדברים? אנחנו נמצאים עכשיו בחודש נובמבר, אנחנו פיתחנו עבורכם ביחד עם המכון לבינה מלאכותית מכוון כשירות מותאם ביחד עם אגפי הגיל, מכיתה א' עד כיתה י"ב, מה כל תלמיד נדרש לעשות על פי שכבת הגיל שלו, וגם כמובן מכוון כשירות לצוותים החינוכיים, לאנשי מטה, כי אנחנו רוצים שגם צוותי החינוך וגם התלמידים ירכשו את הכשירות. אנחנו לא משאירים אף אחד לבד, אנחנו בונים קיטים למפקחים, לגננות, למנהלים, לרכזי התקשוב, גם למנטורים מהתעשייה, כי ברור לנו שאתם לא יכולים עכשיו לזכור את כל מה שאנחנו אומרים, ושאתם צריכים את כל החומרים מונגשים ונמצאים אצלכם מתי שאתם תרצו. כל החומרים יונגשו באתר המשרדי בכל הפורטלים המתאימים, כדי שהדברים יהיו כל הזמן זמינים. כמובן שאנחנו בונים תוכנית יח"צ במהלך חודש ינואר, ייצאו גם סרטונים של משפיענים במדיות השונות, כדי שאנשים יוכלו ככה לראות לקראת מה אנחנו הולכים. אנחנו מבינים שכדי לעשות מהלך כזה אנחנו צריכים לגייס את כל השותפים, זה מהלך שהוא חוצה מדינה. אנחנו עובדים עם חברות ההייטק ששותפות איתנו, עם הרשויות, כמובן עם כל המחוזות של משרד החינוך. במהלך חודש מאמצע דצמבר אנחנו בעצם מתחילים עם ההכשרות של מובילי חדשנות וטכנולוגיות, בכירים במשרד, שזה כולל גם מובילים של בינה מלאכותית במשרד ובמחוזות, את המפקחים. ביחד עם גוגל אנחנו עושים הכשרה באקספו. מאמצע חודש ינואר יהיו לכם גם וובינרים שתוכלו לתווך למורים שיוכלו להצטרף. אז איך נראה חודש הבינה המלאכותית? אני כמובן לא אוכל להיכנס לכל דבר, אני אגיד ככה בגדול. למעשה המרתון של בינה מלאכותית
יתחיל ביום שידורי, משדר פתיחה אחד ליסודי ואחד לעל יסודי. אנחנו בונים עבורכם, עבור הצוותים החינוכיים וגם עבור התלמידים, סביבת עבודה דיגיטלית. תהיה סביבת עבודה דיגיטלית למורים וסביבת עבודה דיגיטלית אחרת לתלמידים. הסביבה הזאת תהיה כמובן, כמו שמירב הסבירה, גם מנוטרת, אנחנו נוכל לראות את ההתקדמות. אני אראה ככה לקראת הסוף משהו קצת מהסביבה הדיגיטלית שמפותחת בימים אלו, אבל למעשה כאשר תלמיד ייכנס אל הסביבה הזאת, יוציאו לו נושאים שבהם הוא יוכל להתאמן בעזרת הבינה, או שהוא יוכל לבחור נושא שמעניין אותו, והבוט יעביר אותו תהליך של רכישת הקשירות, מרמה של למשל לעשות תמונה, לפתור בעיה, להכיר בעיות אתיות, התמודדויות עם נושאים אתיים. אנחנו מכנים את הפלטפורמה הזאת כרגע אלברט, שזה בוט שבעצם כל ילד שייכנס זה בוט משחקי, הוא יצבור נקודות, הוא יעשה את המשימות ולאט לאט הוא ירכוש את הקשירות. בנוסף אנחנו מנגישים לכם גם את הפלטפורמה של המג'יק סקול, היא תהיה כמובן למורים, המורים יכולים להקצות בחדרים לתלמידים, ויהיה גם בתוך סביבת עבודה דיגיטלית לתלמידים ביסודי אפשרות להשתמש במיינקראפט, ששם יש משחקים של בינה מלאכותית. אנחנו לא מעוניינים שהתלמידים יהיו רק בסביבה הדיגיטלית, ולכן לטובת הצוותים החינוכיים אנחנו מפתחים קיט של משחקים פיזיים שיעמדו לרשות הצוותים, חדר בריחה, חפש את המטמון, דיקסיט, משחק זיכרון, טאבו, כל מיני משחקים, רביעיות ודברים כאלה שמורה יוכל להדפיס אותם ולהשתמש בהם גם ללא מחשב, וכל המשחקים האלה הם כמובן קשורים לבינה מלאכותית. לטובת העל יסודי ז' עד י"ב אנחנו נפתח אליפות של בינה מלאכותית, תחרות ארצית, אקאטון, שכמובן ילווה, כל הדברים שאני אומרת ילוו כמובן על ידי המחוזות. תהיה אליפות בינה מלאכותית גם ביסודי, כאשר כל התוצרים שיבחרו על ידי המחוזות יגיעו ליום C שיתקיים בסוף החודש, כמובן בנוכחות השר והמנכ"ל, ביחד עם המחוזות, ביחד עם הרשויות. אנחנו כמובן רוצים ליהנות מכלל התוצרים. במהלך החודש המחוזות כמובן יקיימו אירועים, יוכלו להצטרף לאירועים שאנחנו מובילים, וכמו שאתם רואים למעלה יהיה וובינרים למורים, תיעוד פעילויות שוטפות שיהיו במהלך החודש, ביקורים של בכירים במהלך החודש, מעבר ליום השידורים הראשון יהיו משדרים עם הצ'ייסר במהלך החודש, סיורים בחברות הייטק, ואנחנו כמובן נלווה את הכל בהערכה ומדידה. אמרתי קודם שאנחנו רוצים שהבינה תיכנס למערכת החינוך, אבל אנחנו מדברים גם שהבינה תיכנס למערכת השעות, ולכן במרתון של בינה מלאכותית זו רק הדגמה למערכת שעות, כאשר התלמיד יוכל ביום הראשון להיות בסיור בחברת הייטק, ביום השני הוא ייכנס לסביבה הדיגיטלית שפיתחנו עבורו, ייכנס לאותו חדר במג'יק סקול שהמורה יקצה לו, ביום שלישי הוא יוכל לשחק בחדר בריחה, ביום רביעי במיינקראפט וכך הלאה. אתם יכולים לראות כאן בפלאפון איך תראה הסביבה שאנחנו מפתחים עבור התלמידים ועבור הצוותים החינוכיים. ילד יוכל להיכנס למחנה האימונים, שזה מה שהסברתי על אלברט, הוא יוכל להיכנס לאוצרות, לאוצרות, ששם היו סרטונים, פעילויות, הוא יוכל להיכנס למיינקראפט, אם הוא בגיל המתאים אז כמובן לאקאטון, ואתם יכולים לראות פה איך הילד למעשה עובר מדבר לדבר, כולל שיחה עם הבינה המלאכותית. אנחנו כמובן מודעים לכל העניין של רגולציה וגילאים, ואנחנו מתאימים את כל הדברים, וכמובן כל ילד יוכל להיכנס רק לאזורים שאנחנו מאשרים לו על פי הרגולציה המותאמת. אתם יכולים לראות כאן שלמעשה אפשר לראות את זה גם במחשב נייח, כל הסביבה נמצאת בצד ימין, וכל הבוטים וכל הדברים האחרים נמצאים בצד שמאל. אז תודה רבה לכם שאתם חוד הבינה שלנו, ושיהיה לכולנו בהצלחה. תודה רבה נועה נווה, תודה רבה על הדברים המאוד מעניינים שהבאת לנו. אחראית על אקוסיסטם במינהל חדשנות וטכנולוגיה. אני מתכבדת להזמין את השותפה שלי למהלך, אחת השותפות, טליה עזרן. אז ערב טוב לכולם. אז ככה השאירו לי בערך 20 שניות לדבר, אז אני רק אגיד
שתוכנית ההכשרה היפהפייה שהכנו לכם נמצאת בפורטל עובדי הוראה. אנחנו נשלח לכם את הקישור הזה ממש לקראת סוף המפגש עם דנה ישראלי. מה שחשוב, כמובן, אתם תתרשמו ותהנו פה מהוובינרים, מהמרצים הטובים ביותר, ומסדנאות מעולות. ומה שחשוב לנו, ואנחנו מבקשים מכם, זה שממש ב5 דקות האחרונות, ייפתחו כאן גם טופס נוכחות וגם סקר שביעות רצון. נבקש מכם, יש פה בעצם 3 קישורים, כל אחד ייכנס לקישור שמתאים לו. מאוד מאוד חשוב לנו לדעת מי הגיע, אנחנו יודעים שטרחתם ופיניתם מזמנכם, אז חשוב לנו שתמלאו נוכחות. ורבית, אלייך. רוצה להתייחס רגע, טליה תתייחס גם לנושא של הנוכחות, אני רואה שעלה פה הרבה במפגש, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, טליה, ורק תתייחסי גם לזה, בסדר? אוקיי, אז ככה, קודם כל אני אגיד שבעצם המפגש הבא שלנו יהיה ב3/12 עם בן רוטנברג, שהוא פשוט מרצה מדהים. בעצם אחרי שתיגמר ההרצאה, במקום כניסה לזום, יהיה כאן קישור להרצאה המוקלטת. כמובן שאתם יכולים לפתוח ולקרוא עוד על כל אחד ואחת מההרצאות והסדנאות. בפורטל עובדי הוראה למטה, אם תגללו לסוף הדף, יש לכם פה טופס נוכחות וסקר שביעות רצון, שעכשיו, ממש ברגעים אלה, הוא ייפתח לכולכם. ובבקשה תיכנסו בעצם לקישור שמתאים לכם, אם אתם עובדי הוראה או עובדי מטה, או מי שבעצם לא עובדי הוראה ואין לו הזדהות אחידה, נכנס לכאן. אנחנו כמובן עוקבים בעדיקות אחרי כל הטפסים, הנוכחות, וכמובן אחרי שביעות הרצון שלכם. אז קרן, אם אפשר בבקשה לשלוח עכשיו בצ'אט את הכישורים, וגם את הקישור לפורטל עובדי הוראה. ואני ממש מתכבדת להזמין את הגברת עינת רום, מנהלת האגף לפיתוח מקצועי במינהל עובדי הוראה. עינת, בבקשה. טוב, אז וואו, מה אומרים אחרי כזו הרצאה? כאילו, אין לי שירים ואין לי פרון שמצייר, אז זה אני. אז גם האנשים לא נעלמו מהעולם. אני רוצה להגיד לכם תודה שהחזקתם מעמד. עינת יקרה, עולם ומלואו, זה מספיק. אני רוצה להגיד תודה באמת לכם קודם כל שנשארתם, אזעקות, חזרתם, זה לא ערב פשוט, אז זה לא מובן מאליו, ובאמת אתם האנשים שיעבירו אותנו מ1% עד 7%, להשתמשים באופן יומיומי ב-AI, לאחוזים גבוהים יותר, ובגדול, הופתעתי מהנתון, הייתי בטוחה שזה הרבה יותר, אז זה אומר שיש לנו עבודה. אני מקווה שבערב הזה חשפנו לכם קצת את התיאור ממרב על המהלך, על כל ההכשרות ותהליכי הלמידה המקצועית שנערוך, ואני בטוחה שיהיו עוד תהליכים, וקצת כלים בפורטל, לא בפורטל. אני מקווה מאוד שלמרות שאתם יודעים, ואתם באים אתם בטוח באחוז, עד 7%, אני מקווה שהושערתם והצלחנו לחדש לכם על הבינה המלאכותית, על יצירתיות. אני הוקסמתי, דנה עשתה לי את זה בגדול. אז אם אמרנו שגם דנה אמרה ש70% מהזמן עבודה יחסך, אני חושבת שראינו את זה הערב, משרת המורה אין לו תחליף, עובד ההוראה, המורה הגננת, אין לה תחליף. אז גם עם הבינה המלאכותית, אף אחד לא יחליף את האדם, את המחנך, אבל אם אנחנו נצליח בעזרת הבינה המלאכותית, קצת לתת לו חשמל אמרתם, לספק לו חשמל חדש, ואנחנו יכולים להיות ספקי החשמל, אנחנו יכולים לתת לו כוחות על דיגיטליים, אז שיעזרו לו, שיהפכו אותו למודל, מעורר השראה בקרב התלמידים, יקלו על עבודת ההכנה שלו וישפרו את האפקטיביות. אז אני חושבת שדיינו, ואנחנו ניתן תרומה אדירה
אני מקווה שטעמתם ונשארתם עם סקרנות ומוטיבציה לעוד, אני לפחות בטח, וזה המקום באמת לומר תודה למינהל חדשנות וטכנולוגיה, למירב וקובי, וכל הצוות, שכל פעם שאנחנו עובדים יחד, אני נפעמת איזה כיף לעבוד יחד, אני מקווה שאני לא אפספס את רבית ואת טליה ונועה, והצוות של קובי, ונדי ותקלה ורבית, ותודה למירב שהיא איתי כל כך הרבה, ותודה לכולם, כי לא מובן מאליו שבשעה כזאת, בערב כזה, כולנו פה יצירתיים. אז שיהיה לנו המון בהצלחה. תודה רבה, תודה לעינת, רום. אני מודה לכל מי שהשתתף ולכל מי שהגיע, כמו שעינת אמרה. זה לא מובן מאליו, בטח לא בימים קשים אלה. ושיהיה לנו ערב טוב, ונתראה בהמשך.